נקרא אל הארץ אשר אראך. פרשת מעשה מתחילה עם עשרה ניסיונות שנתנסה אברהם אבינו. יש אומרים שהניסיון הראשון היה כבר בפרשה הקודמת, ומה שכתוב, ויצאו איתם מאור כשדים. והיה ניסיון שזרקו את אברהם לאור כשדים, זרקו אותו שם על הכבשן, כמו המדרש הידוע שנמרוד זרק אותו והקדוש ברוך הוא הציל אותו. אבל בכל אופן, בין אם נאמר שהניסיון הזה של נמרוד, מה שהוא זרק את אברהם לכבשן, אנחנו סופרים אותו כחלק מהעשרה ניסיונות, ובין אם נאמר שהוא לא נמנע, איך שתרצו, אבל זה ברור שהניסיון הזה שנמרוד זרק את אברהם לכבשן האש, לא כתוב בתורה, זה רק מדרשים. אם נאמר שזה, ניסיון, אז קשה, למה באמת זה לא כתוב? גם אם זה לא כתוב, הרי אברהם הלך ומסר את עצמו פה על קידוש השם, לא כמו הרן. הרן, אנחנו יודעים, נשרף. אברהם הלך ומסר את עצמו על קידוש השם. למה זה לא כתוב? התורה כל כך מעריכה הרבה. תראו, התורה העריכה הרבה בכל המעשים של האבות הקדושים, מעשה אבות סימן לבנים. יש מקומות שהתורה קיצרה, אבל בניסיונות של האבות התורה העריכה, בזה התורה קיצרה. לא כתבה בכלל, לא קיצרה, לא כתבה. וזה בא ללמד אותנו מוסר גדול. איפה באמת המודד של הניסיון של הבן אדם, זה לא איפה שמתחשק לו ולא איפה שקל לו, איפה שהוא צריך להתמודד, לעמוד מול איזה חומה בצורה. ובכל זאת הוא עומד, זה הניסיון, זה מגדל את האדם. הרבה אנשים, בשביל האידיאולוגיה שלהם, בשביל השקפת העולם שלהם, אז הם היו מוכנים למסור את עצמם, הם היו עושים, מוכנים לסכן את עצמם. אנשים שהיו מוסרים את בניהם למולך, מעבירים את בניהם למולך, שורפים את הילדים שלהם. למה? כי זה העבודה זרה שלהם, זה האלוהים שלהם. אז אברהם, אם זו האמונה שלו, שהוא האמין בקדוש ברוך הוא, אז הוא מוכן גם לשרוף את עצמו. אז עדיין, אז זה דבר גדול, לא ממעטים בערך של זה. אבל עדיין, לא על זה אנחנו נעריך. בוא אנחנו נעריך איפה שאברהם צריך להתמודד עם שאלות קשות, כמו בתחילת הפרשה שלנו, לך לך מארצך ממולדתך, הדרך ממעטת, ממעטת פריה ורבייה, ממעטת את הממון, ממעטת את השם, ובכל זאת אברהם הלך. ואברהם, כמו שידוע, הרמב״ם אומר שאברהם היה לו תלמידים לאלפים ולרבבות, היה מלמד את כולם, היה מגייר את האנשים, שרה את האנשים, ופתאום הקדוש ברוך הוא אומר לו, תסגור את הישיבה, תעזוב את אור כשדים ותלך אל הארץ אשר אראך. כאן אברהם שואל, ריבונו של העולם, אבל אתה הרי מחפש לקדש את השם שלך בעולם, מה יותר טוב ממה שאני נמצא פה? ואברהם לא שואל שאלות. וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם, בזריזות, אומר השפתי כהן על התורה, בדרך כלל, שאומרים לבן אדם, טוב, תעבור דירה, תעשה משהו, אז הוא לוקח לו זמן. עד שהוא עושה את זה, טוב, אני צריך להירוז, אני צריך ללכת לבדוק, עד שיהיה לי הובלה, לדבר עם האישה. וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם, מי הלך, הלך, לא עשה חשבונות. זה ניסיון, ואברהם עמד בכולם, להודיע כמה חיבתו של אברהם אבינו. עשרה ניסיונות הקדוש ברוך הוא ניסה אותו, ועמד בכולם. אנחנו אוכלים את כל הפירות של הניסיונות, כל מה שהאבות הקדושים עשו, זה מזכירים את הזכויות שלהם כל יום, זוכר חסדי אבות, מביא גואל לבני בניהם. כל הזמן אנחנו מזכירים את זה, זה הזכות שעומדת לנו. רש"י מביא, ויהיה ברכה. ויהיה ברכה, בך חותמים, ולא בהם. מרן החידה מביא, שהתוספות במסכת ברכות שואלים. הרי יש כלל, שכל ברכה צריך שיהיה בה שם ומלכות. כל ברכה, אם אין בה שם ומלכות, היא לא נקראת ברכה. אתה צריך לומר, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, ואז שהכל נהיה מדברו, שהקדוש ברוך הוא ציוונו. אבל אם אמר, ברוך אתה השם אלוקנו, שהכל נהיה מדברו, לא יצא ידי חובה. אפילו יגיד, ברוך אתה השם אלוקנו מלך, אבל לא אמר העולם, לא יצא ידי חובה. צריך לחזור ולברך. ברוך אתה השם מלך העולם, בלי אלוקנו. לא, לא יעזור. אלוקנו, אלוקנו שהוא אלוה, שלנו הוא תקיף בעל יכולת ובעל הכוחות כולנו. אז אם כן, כל ברכה צריך שבע שם מלכות. אז למה אנחנו בברכות שאנחנו מזכירים, בברכה הראשונה של תפילת 18, אומרים ברוך אתה השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, יצחק, יעקב, איפה מלך העולם? ככה התוספות שואלים.
אז תוספות בברכות בדף מ' מביאים, שכיוון שאנחנו מזכירים שם אלוקי אברהם, ואברהם הרי הוא פרסם את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, אין לך מלך העולם גדול מזה. אז מלך הוא אומר, שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, ועשך לגוי גדול ואברכך והגדלה שמך, והיה ברכה. אתה, ההוויה שלך, המציאות שלך בעולם, שמזכירים אותך, זה מה שגורם שבסופו של דבר הברכה שאנחנו מברכים בברכת 18 זה נקרא ברכה. בלי זה, זה לא היה נקרא ברכה בכלל, כי חסר פה במלך העולם. זה הפירוש אחד. הראש, רבנו אשר שם המפרש, שהיות ואנחנו אומרים האל הגדול, אומרים האל הגדול, אז כשאומרים האל הגדול זה מקביל למלך העולם, למלכותו. אז לפי זה התוספות יום טוב מבאר, כתוב, תהילה לדוד אומרך אלוהי המלך, ואברכך שמך לעולם ועד. בכל יום אברכך. זאת אומרת, תהילה לדוד, ארומימך אלוהי המלך, אני מגדל אותך, אני מברך אותך כל יום. אבל אם תשאל, הרי כל ברכה צריך שיהיה בה מלך העולם, ואיך אני בכל יום אברכך, אני כל יום מברך אותך, אני לא מזכיר שם מלך העולם. אז על זה הוא ממשיך עוד פסוק. גדול השם, הוא מעולל מאוד. אני מזכיר שהשם גדול, האל הגדול. האל הגדול זה כמו מלך העולם. חכם ששון מרדכי משה, הוא מביא על הפסוק הזה, גדול השם ומהולל מאוד ולגדולתו אין חקר. זה אומר שהגמרא דורשת, ואהבת את השם אלוהיך בכל לבביך ובכל נפשך ובכל מאודיך. בכל מאודיך דורשת הגמרא בכל מידה ומידה שהוא מודד לך, הווה מודה לו במאוד מאוד. מה שהקדוש ברוך הוא עושה לך, תודה לו. קיבלת סתירה, תגיד תודה. קיבלת סוכריה, תגיד תודה. חסד ומשפט, אשירה. אם חסד, אשירה. משפט, אשירה. תמיד תשאיר לקדוש ברוך הוא, תמיד תעלל את הקדוש ברוך הוא על כל מה שיש. אז הוא אומר, גדול השם הוא מהולל מאוד. הקדוש ברוך הוא מהולל מאוד. זאת אומרת, הוא מהולל בצורה כזאת שבכל מידה ומידה שהוא מודה לך, אתה תמיד תעלל אותו. מהולל מאוד. על כל מה שהוא יעשה לך, אתה תעלל אותו. ואם אתה רוצה לדעת למה, כי לגדולתו אין חקר. גדולתו של הקדוש ברוך הוא, אין לה חקר, אין לנו הבנה, אין לנו תפיסה. לפעמים אתה מקבל סתירה ואתה חושב שזה לרעה ואף עד רבה. לטובתי נשברה רגל פרתי. זה בשביל שאתה תמצא איזה מטמון, זה בשביל שאתה תהיה לך איזה ישועה גדולה מהדבר הזה. ואם האדם הולך עם האמונה הזאת, הולך עם הביטחון הזה בקדוש ברוך הוא, אז זה היסוד של הבן אדם. אז הוא מאושר עלי אדמות, אבל זה העבודה שלנו. אין בן אדם שנולד כזה. זה העבודה שלנו וזה העבודה. אז פעמים שבן אדם הולך לו טוב והכל מסודר לו בחיים, אז זה לא חכמה להודות להשם. ודאי שאסור להיות כפוי טובה וצריך להודות להשם, אז זה לא חכמה, כי עכשיו הכל מסודר לך. דווקא בזמן שקשה לבן אדם, ושהוא מרגיש שהוא לא יודע מה לעשות, תעמוד אז ותגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני מודה לך, גם על זה אני מודה לך, גם על זה שקשה לי וגם על זה שאני לא יודע מה לעשות, אבל אתה הבאת אותי לסיטואציה הזאת, אז אני מודה לך, אני טוב לי עם זה, אתה הבאת אותי. אני בידיים שלך, תעשה בי כטוב בעיניך. וזה גורם הרבה ישועות לבן אדם. והוא ממשיך שם, חכם ששון מרדכי משה, הוא מביא דוגמה יפה. הוא מביא שהחוקרים אומרים, תגידו לי אתם אם שמעתם על זה פעם, השיני חלב של הבן אדם, אז הן נופלות לו כשהוא קטן. אם השיניים לא היו נופלות לו כשהוא קטן, אז הוא היה מגיע לגיל 30, השיניים היו נופלות, אחריהם לא היו צומחות לו עוד שיניים, הוא היה צריך לאכול גרבר כמו תינוקות, מ-30 עד 120. מה שגורם לשיניים שבן אדם מגיל 20, 30, אחר כך הן חזקות, זה בגלל שלפני כן הייתה תשתית מוכנה. צמחו לו שיני חלב, נפלו, ועל זה באו השיניים החזקות הקיימות, זה גורם שהם יוכלו לעמוד חזק. זאת אומרת, הסיבה של הנפילה של השיניים, זה מה שגורם שאחר כך השיניים יהיו חזקות. אז הוא מסביר לפי זה, כתוב, דוד המלך אמר, בוא בגבורות אדוני אלוהים, אזכיר צדקתך לבדיך. אלוהים לימדתני מנעוריי, ועד הנה אגיד נפלאותיך. זה אומר, דוד המלך אמר, בוא בגבורות, השם אלוקים. דוד, כשהיה לו זמן של גבורות, זמן של אדנות, אלוקים, שזה מידת הדין. ואף על פי כן דוד המלך אמר, כשאני במצבים הכי קשים שלי, אזכיר צדקתך לבדיך, רק את הצדקות שאתה עושה איתי. איך אתה, איך אכלת את זה? מי גילה לך את הסוד הזה? אז אומר אלוהים, אתה לימדת אותי. לימדת לי מנעוריי, אתה לימדת אותי שהשיניים שלי נפלו, ואחר כך צמחו לי שיניים חדשות.
והשיניים האלה צמחו לי בשביל, נפלו בשביל שיצמחו שיניים חזקות. אז גם עד הנה אגיד נפלאותיך, גם עד עכשיו אני אגיד, אני אספר רק את הניסים הנפלאות שאתה עושה לי. סיפר יהודי לפני שנה, איבד את הטלית והתפילין שלו, סמוך לחגים. בחול המועד סוכות הוא היה בבני ברק, ואז הוא פגע שם יהודי שמתעסק במכון של סתם. אז הוא אמר לו, אני צריך טלית ותפילין, צריך תפילין, רשי, רבנו טעם, הלך לי לאיבום. אז הוא אמר לו, עכשיו חול המועד, תבוא אליי אחר כך חול המועד. הוא ניגש אליו אחר כך חול המועד, והוא היה מאוד נהוץ, והיה צריך כנראה לנסוע לאיזה מקום. אז הבן אדם אמר לו, בסדר, תבוא יום זה וזה, אני אתן לך תפילין, מהודרות, הוא הגיע. באותו יום שהוא אמר לו, אחר כך עולמו את סוכות. והמוכר שם, כאילו הבן אדם במכון, היה עסוק לקשור לו את הרצועות, לסדר לו את הרצועות בבית. תוך כדי, הטלפון מצלצל. אז הוא אומר לו, אני עכשיו לחוץ, אין לי זמן, תעשה לי טובה, תעלה לטלפונים עכשיו, תשחרר אותי ותן לי ללכת. אז הוא אומר לו, אבל מין כך אני עכשיו קושק את הרצועות. זה לא מפריע, אני עונה לטלפון, אני לא מתעכב בגלל שאני עונה לטלפון. הוא עונה לטלפון. ואז בטלפון מישהו שואל אותו, אומר לו, הגעתי למכון זה וזה, אומר לו, כן. אומר לו, אני נמצא בראשון לציון. מצאתי תיק של טלית ותפילין. אין שום סימן, אין שום, שום כלום אין שווה על הזה. רק רשום שלפני שנתיים, אז התפילין האלה עברו בדיקה אצלכם במכון. אולי יש לך סימן לדעת מי זה? אומר לו, מאיפה אני אדע? אלפי תפילין עוברים אצלי בדיקה, מאיפה אני אדע של מי זה? אולי יש לך סימן מזהה אחר? והוא אומר לו שם, די, תפסיק להם עם הדיבורים שלך. תן לי, תשחרר אותי ותן לי ללכת. אומר לו, תחכה רגע. הוא אומר לו, יש עוד סימן שם. אז אומר לו, יש שם איזה ספר לימוד קטן. אבל גם עליו לא רשום שם. מה שכן, רשום שם קצת חידושים, בצד, בדפים. אז הוא אומר לו, המוכר אומר לבן אדם שם שהוא לחוץ ללכת. הוא אומר לו, תגיד לי, אתה איבדת את הטלית והתפילין שלך? הוא אומר לו, כן, אבל אין לי שום סימן. אז הוא אומר לו, והיה לך שם עוד איזה משהו? הוא אומר לו, כן, היה לי ספר. ספר לימוד. הוא אומר לו, מה? אבל לא רשום לי גם על זה, לא רשום. ויש לך סימן אחר? הוא אומר לו, כן, רשום לי שם חידוש. אתה יודע להגיד איזה חידוש? הוא זכר. אז הוא אמר לו, זה התפילין שאתה איבדת. ואם אני הייתי שומע לך לא לענות לטלפונים, מה שאתה חושב שהטלפון הזה בא לבלבל את המוח, הטלפון הזה בא להחזיר לך את העמדה שלך. אבל זה מראה שבן אדם, איך הקדוש ברוך הוא מזמן את הבן אדם שיבוא בזמן, והטלפון יצלצל בדיוק באותו זמן שהוא נמצא שם. ובן אדם חושב, אני לחוץ עכשיו, די, תן לי ללכת. אדוני, הקדוש ברוך הוא לוחץ ברקס, כי הוא יודע שצריך עכשיו ללחוץ ברקס. וזה הישוע, זה גדול השם ומעולל מאוד. אדם צריך להלל את הקדוש ברוך הוא במאוד מאוד, אבל לחיות את האמונה הזאת. אומרים, ויהיה לך אברהם, כאשר דיבר אליו השם, ואברהם בן 75 שנה, אברהם אבינו היה בן 75. אומרים בדרך רמז, ביטחון, כמה זה גימטריה? ביטחון עם יוד ובליות. גימטריה 75. בליות. אברהם לקח את הביטחון, אברהם בן 75 שנה, ויחד עם זה הלך, הלך, לא משנה איפה, הולך לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. כתוב ששרה, כשפרעה לקח אותה, אז כתוב כל אותו לילה, הייתה משתטחת על הרצפה, הייתה על הקרקע, ככה מדרש מביא, והייתה אומרת, ריבונו של העולם, לאברהם, אתה הבטחת, לאברהם הבטחת, והגדל השמך, וברכה, הכל תהיה מסודר. ולי, הלכתי אחריו באמונה תמימה, לא שאלתי שום שאלות ולא קיבלתי שום הבטחות. ועכשיו תראה מה קרה, אני נמצאת פה בכלא, כלואה פה באיזה מבצר, והוא אברהם נמצא בחוץ. הייתכן? ככה המדרש אומר. אז שואלים, לא ממה את שואלת בכלל. את עונה, את עונה בעצמך את התשובה. את אומרת שאברהם קיבל הבטחה, ואת לא קיבלת הבטחה, אז אברהם נמצא בחוץ, ואת נמצאת בבית כלא. אבל אז למה שרה שואלת שאלות? סימן שמי שבא בכוח של אמונה, הוא יותר גדול ממי שבא מכוח של הבטחה. אברהם קיבל הבטחה, והגדלה, והברכה, והכל הכל טוב טוב. ומי שבא בכוח של אמונה זה יותר מאשר הכוח של ההבטחה. והראיה ששרה אמרה, הנה, אני באתי בכוח האמונה, מגיע לי. ואז כתוב, וינגע השם, על דבר שרה יש את אברהם. סיפר עוד יהודי. הוא היה צריך להעביר סכום כסף לחמיל. חמיל גר במקסיקו, שמעתי את זה השבוע, חמיל גר במקסיקו והוא היה צריך להעביר לו סכום כסף
דרך בנק הדואר. מהארץ למקסיקו. הוא הגיע לבנק הדואר, והמכונות שם נתקעו, המחשב נתקע, מנסה, צועק על בעל הזה, מנהל הבנק, נו, מה אני צריך להעביר לו דחוף? הוא צריך את הכסף להיום. לא הלך, בשום פנים ואופן לא הלך. והוא ממש הלך ככה, דחור יף, הלך בזעם פנים, עזב את הבנק. המנהל אמר לו, תשמע, מחר בבוקר תבוא, בלי תור, בלי כלום, אני מפקיד לך, אתה הראשון בתור. טוב, הלך. הוא ככה חושב, תראה מה זה, איזה ברוך. חמיד צריך את הכסף הזה שם הדחוף, צריך סכום כסף גדול של מזומנים. תראה מה זה נתקעתי. הוא מצלצל לחמיב שמה, אז הוא הודיע לו שאין זה, ורק למחר הוא יעשה את ההפקדה. חמיב אמר לו ששמה הייתה סופה גדולה, השתוללה, ובאזור של הבנק, אז היה ממש סכנת נפשות ללכת. עכשיו חמיב, בגלל שהוא צלצל לה ואמר לו שהוא לא הצליח להעביר לו את הכסף, אז הוא לא יצא מהבית. אז הוא אמר שהוא לא יצא מהבית, ואז החיים שלו ניתנו לו במתנה. זאת אומרת, הוא לא הכניס, הוא לא נכנס בכלל למקום הסכנה שם. אבל אם הוא היה מצליח לשלוח לו את הכסף, אז הוא היה הולך, היה מסכן את עצמו, היה ספק, אולי את הכסף היה מקבל, אבל בשביל שיקנו לו מצבה. אבל תראו שהקדוש ברוך הוא תוקע דברים, ובן אדם חושב, למה זה נתקע? אוף, למה דווקא לי? היום התפללתי בכוונה, הנחתי תפילין. אדוני, דווקא בגלל זה, דווקא לכן תוקעים אותך, כי רוצים לשמור עליך. זה גדול השם ומעולל מאוד, להודות במאוד מאוד, בכל מידה ומידה שהוא מודל לך, הווה מודל לו במאוד מאוד, אנחנו, לגדולתו אין חקר, אנחנו לא מבינים, אין חקר לתבונתו. זה המוסר השכל שאנחנו צריכים ללמוד. ועוד דבר אחד קטן, האור החיים הקדוש מביא, אחרי שהקדוש ברוך הוא בישר לאברהם, אז כתוב, וירא השם אל אברהם, ויאמר לזרעך אתן את הארץ הזאת, ויבן שם מזבח, להשם הנראה אליו. אומר האור החיים הקדוש, מה זה ויבן שם מזבח להשם הנראה אליו? תגיד, ויבן שם מזבח להשם. ויבן שם מזבח להשם הנראה אליו. אומר האור החיים, כוונת הכתוב להודיע הפלגת חיבת אברהם בקונו. תראה כמה אברהם אבינו אהב את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נגלה לאברהם, אומר לאברהם יהיה לך ילדים, אומר לאברהם תתקבל את ארץ ישראל. אברהם, מי שמקבל כזאת בשורה, כמה הוא שמח? מי שבא מקבל על זה, לא זכית בדירה אחת, ולא בבניין עם 24 קומות, זכית בכל ארץ ישראל. בן אדם רגיל, היה שוחט, לא כבש, שוחט עדר שברים, מזבח, עושה מזבח לקדוש ברוך הוא, בנו של העולם, איזה בשורה טובה נתת לי. אברהם מחכה כל כך הרבה זמן לילדים, אין לו ילדים, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, תשמע, יהיה לך ילדים. אתם יודעים, אנשים שמשמור שחיכו, שאף אחד מעם ישראל לא יתנסה, אנשים שחיכו כל כך הרבה שנים לילדים, פתאום יש להם משהו בדרך, שעה טובה. הם לא ישנים בלילה, ברוב התרגשות. איזה יופי. וואי, מה זה חלום? צוחקים את עצמם, זה אמיתי? אולי אנחנו חולמים, וככל שזה עובר יותר זמן, ואז הציפייה מתמשכת, ופתאום באה הישועה, אני לא מאמין שזה קורה. והיינו כחולמים. אברהם קיבל את הבשורה הזאת, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, והגדלה שמך, ויהיה ברכה, יהיה לך ילדים, אל תדאג. כמה אברהם שמח, יש לו שתי בשורות. ואברהם לוקח את הכל, אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני הולך לבנות לך מזבח, לא בגלל שאני בונה, לא בגלל שבישרת אותי שאני אהיה לי ילדים, ולא בגלל שאמרת לי שאתה נותן לי את ארץ ישראל. הסכמת להשם הנראה אליו, ריבונו של עולם, הקדוש ברוך הוא נגלה אליו. הייתה לי פה גילוי שכינה, היה פה גילוי שכינה. זכיתי שהקדוש ברוך הוא יתגלה אליי. יש משהו יותר טוב ממה שהקדוש ברוך הוא יתגלה אליי, יש משהו יותר טוב ממה שהקדוש ברוך הוא דיבר איתי, זה לבד. ארץ ישראל זה לא שווה, זה כמו גרגיר עפר, לעומת מה שהקדוש ברוך הוא נגלה אליי. אומר האור החיים, והוא אומרו, ויבן מזבח להשם הנראה אליו, פירש סיבת שמחתו אשר עליה בנה מזבח. למה בנה מזבח? בגלל שהשם נראה אליו. וזה דוד המלך אמר, כי טוב חסדך מחיים, שפתי ישבחו לך. הקדוש ברוך הוא עשה חסד עם דוד המלך. כל החיים של דוד המלך היו בכלל ספק חי, ספק מת. היה צריך להיות נפל. אדם הראשון נתן לו 70 שנה, נתן לו בתרומה. אחר כך אומרים שהוא חזר בו, לא רצה. אז כתוב אשרי שאל יעקב בעזרו, אל תפתחו בנדיבים, בבן אדם שאין לו תשועה. למה? כי תצא רוחו, ישוב לאדמתו, ביום שהאדם הראשון היה צריך למות, אז ביום העובדו ישתן אותם, אדם הראשון התחרט. אז דוד המלך אמר, אשרי שאל יעקב בעזרו, סברו על השם אלוהיו, אני בידיים של השם.
אז יש חשבון אחר מאיפה דוד קיבל את ה-70 שנה שלו. אבל כל ה-70 שנה שלו זה חסד אחד גדול, הוא לא היה צריך לחיות, היה צריך להיוולד ולמות מיד. ודוד המלך אמר, יש חסד גדול יותר מאשר החסד שעשית איתי שאני חי. כי טוב חסדך מחיים, יש חסד יותר גדול מהחיים שלי, אתה יודע מה? שפתיי ישבחונך. שאתה מסכים שאני אתפלל אליך, שהשפתיים שלי ישבחו אותך. נתת לי אפשרות שאני יכול להתפלל אליך, שאני יכול להגיד השם שפתיי תפתח חופי הגיתי לתך. מי אתה בכלל שתפתח את הפה שלך? איזה גרגיר עפר, איזה תולעת עכשיו שתבוא ותתן. אני רוצה לדבר איתך. תני לי מה אחת, תחי עכשיו, תעזבי אותי, יש לי זמן לשטויות שלך. והקדוש ברוך הוא, את התולעת הקטנה, אותנו הקטנים, הקדוש ברוך הוא יש לו זמן, קרוב השם לכל קוראיו, שומע אותנו, מקשיב לנו. כמה פעמים בן אדם מתפלל, הוא רואה איך הקדוש ברוך הוא נותן לו את הישועה, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא שומע אליך, הוא מקשיב לך. זה חסד יותר גדול מאשר החסד של החיים. כי טוב חסדך מחיים, שפתה ישבחו לך, אנחנו צריכים לדעת ולהכיר את הערך הגדול הזה, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את החסד של התפילה, שאנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, את החסד של ההודעה להשם, לדעת, ליקר, להעריך. מי שלא מעריך, אז הוא מזלזל. אנחנו צריכים לדעת, אנחנו יושבים על מרבצי העלומים. יהודי שמתפלל לקדוש ברוך הוא, לך הזדמנות פז להתפלל, לברך, ברוך אתה השם. יום ראשון, זה היורצייט של הרבי דצדקה, הרבי דצדקה, זכר צדיק לברכה. והוא תמיד היה מזכיר את הנושא הזה של הברכות. אדם צריך להיזהר בברכות. אתה מברך, בן אדם מברך 100 ברכות כל יום, 3,000 ברכות בשנה, בחודש. 100 ברכות כפול 30. 3,000 ברכות בחודש. בשנה, 36,000. אם זה שנה מעוברת, 39,000. 39,000 ברכות מ-א' תשרי תשע"ט עד א' תשרי תשפ"ה. הוא אומר, בן אדם, בסוף השנה, בכ"ט אלול תשע"ט, מביאים קרונות של ברכות. קרונות, מלאכים מלאכים, שכל ברכה זה מלאך. תצטרכו לפתוח שם איזה חפק, איזה חדר מיון לכל הברכות, לכל הברכות. איזה ברכות ברכת טוב, איזה ברכות קטועות, איזה ברכות, אומר השם ישמור, איזה ביזיון, מסכן בן אדם, שאת הברכות שלו, טק, מה זה? הרוממך אלוהי המלך, תרומם את הקדוש ברוך הוא, ואחרי שאתה מרומם אותו, והברכה שמך בכל דבר, ואז תברך אותו. תדע שאתה הולך לברך עכשיו את מלך העולם. זה חיזוק שאנחנו צריכים לדעת, לקחת קצת מוסר השכל מהאבות הקדושים, לדעת במה הם שמחו. מה עשו אבות העולם שהקדוש ברוך הוא חפץ בהם? אנחנו נעשה את זה, שהקדוש ברוך הוא יחפוץ בנו, את מה שאנחנו באמת. תחפוץ בנו ותרצנו ותחזנה עינינו בשולחן לציון ברחמים. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן. רחל אמנו. אמא רחל, אמא רחל בוכה על בניה, מבכה על בניה, לא רק בוכה, מבכה. זאת אומרת שמי שגורם אותו, מי ששומע את רחל בוכה, גם הוא בוכה. מבכה על בניה, מענה להתנחם. מה יש לדבר על רחל אמנו? כמה רבבות של אנשים שנושעו בזכות רחל אמנו, שבאו להשתתח וקיבלו את הישועות שלהם. אמא רחל זה כוח. הזכרתי כמה פעמים שכתוב בזוהר הקדוש בפרשת ויחי, הכוח של התפילה אצל רחל אמנו גדול ממערת המכפלה. אין לנו, אני לא מבין כלום. אני ככה, כך כתוב בזוהר. גם בזוהר כתוב שאם היו יודעים את הגודל, הקדושה של מערת המכפלה, היו מלחכים את העפר, מנשקים את העפר 12 קילומטר מכל הכיוונים מסביב למערת המכפלה. אז זה גודל הקדושה, העוצמה שיש במערת המכפלה. מה זה קבר רחל? רואים, אפילו שרחל אמנו סך הכל זה אמא של יוסף ובנימין, אבל אף על פי כן. זאת אומרת שרוב השבטים, 10 שבטים, הם לא בני רחל. ואף על פי כן, אנחנו אומרים רחל אמנו. אולי רחל לא אמנו, אולי לאה אמנו, שרה, אולי זה זלפה, בלהה. רחל אמנו, רחל עקרת הבית, והיא מענה להתנחם. תראה כמה שהיא לימדה זכות. והקדוש ברוך הוא אמר לכולם, לאברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, בשבילך רחל אני מתמלא רחמים על בניי. הזכות של רחל אמנו תעמוד לכל כלל ישראל, שהקדוש ברוך הוא יחיש לגאול אותנו גאולת עולמים, יברא בימינו, אמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לברך בלב תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.